בתקופה שלפני הסכם השלום עם מצרים, ראש הממשלה מנחם בגין פנה לנשיא מצרים סאדאת, ואמר לו שהוא כבר מחכה לרגע שבו יבקר את הפירמידות שאבות אבותינו בנו במצרים. מרגש. חוץ מהעובדה שאבות אבותינו לא בנו אותן. אז מי בנו את הפירמידות ואיך הם הצליחו לעשות את זה? עבדים יהודים בנו את הפירמידות. גדלנו על המיתוס הזה, אבל מאיפה הוא התחיל? המקור הוא כנראה יוסף בן מתתיהו, פלביוס יוספוס, שאנחנו מכירים מהלהיטים היותר מוצלחים שלו, איך כמעט הפסדנו בחנוכה וגם איך ממש הפסדנו במצדה. באחד מספריו הוא ציין שהמצרים היו מתישים את כוח בני גזענו בבניין הפירמידות. יוסף בן מתתיהו אמנם לא טען שהיינו עבדים כשזה קרה, אבל כדרכו של פייק ניוז, אחרי כמה גלגולים הסיפור הגיע למצבו המוגמר. פסט פורוורד ל-1977. המהפך. מנחם בגין מנהיג מפלגת הליכוד, עולה לשלטון, וזמן קצר לאחר מכן מתחילים המגעים עם מצרים. בגין וסאדאת, נשיא מצרים, מחליפים מברקים. באחד המברקים, בגין מציע שכאשר הוא יגיע למצרים, הוא ישמח לבקר בפירמידות שאבות אבותינו סייעו לבנותן. הוא מוסיף, תמורת זאת, לא נבקש פיצויים, על העבודה המפרכת כמובן. התקשורת המצרית זעמה על האמירה של בגין, ובצדק. הם, כמו גם כל מי שקראו את התנ"ך, יודעים שבני ישראל לא היו קשורים. התנ"ך מדבר על ערי המסכנות פתאום ורעמסס, לא על הפירמידות. מבחינת הזמנים, זה פשוט לא מסתדר. ובכלל, בניגוד לחגים אחרים, ארכיאולוגים לא מצאו עדיין שום שריד ארכיאולוגי שמעיד על כך שבני ישראל היו במצרים או יצאו ממנה. כך או כך, לא מצאנו אף חוקר או חוקרת שחושבים שבני ישראל היו קשורים לפירמידות. חודש אחרי האמירה של בגין, ואחרי שסאדאת כבר ביקר בארץ, בגין הגיע למצרים ומצא זמן לבקר גם בפירמידות. דנה דנית, צלם עיתונות, נשלח ללוות אותו. בגין היה שמח מאוד. אני עמדתי שם, לא האמנתי שזה משהו מטורף. יש פה כאלה שמדברים בספק על זה, שכאילו בני אדם בנו את זה. האנשים הללו, שדן מדבר עליהם, מאמינים בתיאוריית החייזרים בנו את הפירמידות. ולמען האמת, יש בה היגיון מסוים. אבל אני אתייחס לתיאוריה הזאת בהמשך. אם כרגע נצא מנקודת הנחה שאלה לא חייזרים ולא יהודים, מי כן בנו אותן? לשמחתנו, למצרים העתיקים היה כתב. ב-2013 חוקרים מצאו פפירוסים, ניירות עתיקים, שאשכרה מתארים את העבודה על הפירמידות. ושם כתוב, שחור על גבי פפירוס, יום 26, המפקח מרר הפליג עם צוותו מטורה הדרומית, עמוס בני, לכיוון האופק של חופו, זה השם של הפירמידה הגדולה. יחד עם היומן הזה נמצאו עוד כמה מסמכים, בין היתר פירוט של המשכורות שהעובדים קיבלו, שם של פועל X, ומה הוא קיבל בתור שכר. בזכות דוחות התשלום אנחנו יודעים שאלה היו פועלים ולא עבדים, וגם שהם היו מצריים. השמות שמופיעים בפפירוסים מצריים לגמרי. אבל גם אם החידה הזו נפתרה, עדיין נשארת שאלת האיך. זה פשוט לא נשמע הגיוני שבני אדם עם ידיים ורגליים ובלי צוותות, בלי צוותות, כי צוותות זה כאילו חייזרים, יש להם צוותות. בני אדם עם ידיים ורגליים ובלי צוותות הצליחו לבנות את המבנים המטורללים האלה. ניקח את הפירמידה הגדולה של גיזה. זו הפירמידה הכי גדולה ומפורסמת, היא 146 מטר גובה, שזה כמעט כמו הבניין הנמוך של עזריאלי. נתחיל לחשב. יש בפירמידה הזאת 2.3 מיליון סלעים. כל אחד מהם היה צריך להביא עד לפירמידה ולהעלות עליה. כל פירמידה כזו היו בונים במשך 20 עד 30 שנה ככל הנראה, כי כל פרעה הכריז על בניית הפירמידה כשהוא התחיל למלוך, והיו חייבים לסיים אותה עד שהוא ימות, כי הוא נקבר בה. נניח שהפועלים עבדו 12 שעות ביום, והשבוע שלהם היה 10 ימים, ניתן להם יום חופש, 9 ימי עבודה, ושבוע של 10 ימים. בחישוב של כל הנתונים האלה, אנחנו מגיעים לזה שהיו צריכים לשים סלע על גבי הפירמידה כל 3 דקות. כל סלע כזה שוקל בממוצע 2.5 טונות, והם היו צריכים להשתמש בטכנולוגיה שלפני 4,500 שנה. כלומר, בלי מנופים, בלי טרקטורים, אפילו את הקונספט של גלגל לא היה להם. אז איך הם עשו את זה? ב-200 השנים האחרונות חוקרים מנסים למצוא כל פרט שיעזור להם להבין איך זה קרה, וכבר יש לנו כמה רמזים. קודם כל, האבנים. הפירמידה הגדולה של גיזה בנויה ברובה מאבן גיר קשה, ובאמצע שלה יש 2 חדרים שיועדו למומיות של המלך והמלכה, והם עשויים מגרנית. גרנית היא אבן חזקה יותר, שמייצבת את החלל של החדר, ככה שהחלק העליון של הפירמידה לא יקרוס עליו. המיקום של הפירמידות בגיזה הוא לא מקרי. האתר נבחר מכיוון שהוא רוב למחצבה של אבן גיר, ככה הם נמנעו מעלויות שינוע גדולות וממאמצים כבדים מדי. אוקיי, אבל איך הם הביאו את אבני הגרנית, שנחצבו באסואן, 800 קילומטר מגיזה?
הם השתמשו בנילוס. הנילוס זורם מדרום לצפון, והם ככל הנראה שמו את האבנים על רפסודות, ופגשו אותן שוב באזור גיזה. הם גם בנו אגם מלאכותי שיחבר בין הנילוס לאזור של הפירמידות. עכשיו נותר רק השינוע אל הפירמידה. למצרים היו מזחלות, כמו אלו של השלג, רק על חול. באחד מציורי הקיר שלהם מתואר את הטכניקה שבה השתמשו. בכל פעם מי שעמדו לפני המזחלת הרטיבו את החול. חוקרים שעשו ניסוי כזה גילו שברגע שהחול רטוב, המאמץ שנדרש כדי להניע את המזחלת קטן בחצי. החלק המסובך באמת היה העלאה של האבנים במעלה הפירמידה. מילא להזיז סלע של 2.5 טון על חול, אבל בשיפוע, החוקרים שהראו כבר שנים שהייתה צריכה להיות להם סוג של רמפה. ולפני כמה שנים, ההשערה הזאת קיבלה חיזוק. חוקרים מצאו, במקום אחר במצרים, סוג של רמפה עתיקה, בעצם סוללת עפר. אפשר היה לבנות רמפה כזאת מסביב לפירמידה, וככל שמתקדמים בבנייה, להגביה אותה. זה גם מסביר איך לא נשארו שום שרידים לרמפות האלה על פירמידות. הן היו ככל הנראה עשויות מחומרים שהיו גם ככה באזור, וברגע שסיימו את הבנייה, פרקו אותן, כי אחרת הן היו הורסות לפירמידה את כל הלוק. אבל בשביל מה כל הטרחה הזאת? המצרים של התקופה ההיא התפללו לאל השמש, והאמינו שאחרי המוות הפרעונים מצטרפים אליו לחיי נצח. הפירמידה הגבוהה הייתה הניסיון שלהם להגיע אל השמש, ולידיים קברו גם ספינות שהיו אמורות לעזור לפרעונים להשלים את המסע. זו הייתה המטרה, אבל עם כל הקשיים הטכניים והידע הבסיסי במתמטיקה, הם לא תמיד עשו עבודה טובה. בין היתר יש לנו את הפירמידה הבלתי גמורה, שפשוט קרסה לתוך עצמה, והיום זו ערימה גדולה של חול ואבנים. ויש לנו את הפירמידה העקומה, שפשוט החישוב שם של השיפוע היה נכון, ולכן באמצע הבנייה שינו את הזווית. התיאוריות שחייזרים בנו את הפירמידות, מתעלמת העובדה שיש לנו במצרים כמה ניסיונות קודמים. זאת אומרת, היה כאן תהליך ניסוי וטעייה עד שהגיעו לפירמידה כפי שאנחנו מכירים אותה. וזו ההוכחה האחרונה והחותכת לכך שלא החייזרים הם אלה שבנו את הפירמידות. למרות שבהתחשב בתקופה שבה אנחנו חיים, שום דבר כבר לא נשמע מופרך כל כך. בואו נדבר רגע על התיאוריה של החייזרים. יש המון תיאוריות שרצות באינטרנט, אחת שהם ביטו את הדינוזאורים, והם בכלל אלה שבנו את הפירמידות, אבל ההסבר שהכי אהוב עליי נמצא באנציקלופדיה של ynet, ומצאנו אותו אחרי תחקיר מעמיק. אחד הגולשים מתרעם על זה שהערך של הפירמידות פוסל את האפשרות שהחייזרים בנו אותה, ואז מגיעה תגובת האורחים. בערך הפירמידות נכתב כי תיאוריה זו היא חסרת שחר, אולם אישית אני סבור כי אכן אפשרי שהפירמידות נבנו על ידי ישויות מעולמות אחרים. יתר על כן, אני מאמין כי קיימת אפשרות סבירה לא פחות שהפירמידות הן בעצמן ישויות חייזריות כאלה, והן השולטות למעשה במטריקס הנתפס בעינינו כמציאות. למרבה הצער נראה כי הציבור אינו כשיר מספיק להתמודד עם טענות מהפכניות שכאלה, ועל כן הוחלט לעת עתה להותיר את נוסח הערך כמו שהוא. עורכי ynet 2007, מי אתם? ומה אתם עושים היום?